עכשיו התחלתי ללחוץ. יפה. מתחיל. ויקחו מלפני משה את כל התרומה, אשר הביאו בני ישראל למלאכת עבודת הקודש לעשות אותה, והם הביאו אליו עוד נדבה בבוקר בבוקר. ויבואו כל החכמים העושים את כל מלאכת הקודש, איש איש ממלאכתו אשר הם העושים. ויאמרו אל משה לאמור, מרבים העם להביא מדי העבודה למלאכה אשר ציווה השם לעשות אותה. ויצב משה ויעבירו כל במחנה לאמור, איש ואישה אל יעשו עוד מלאכה לתרומת הקודש. ויקלה העם מהביא. ויקלה העם מהביא, היה צריך לכלוא את העם. כשאתה נמצא בכלא, אתה רוצה לצאת. לצאת לחופש, לצאת לחופשה, לצאת. צריך לכלוא אותם כדי שהם לא יביאו נדבה. כמה רצון, כמה פרץ של התנדבות מהחוכמה, מהכישרונות, מהכספים. חז"ל אומרים, אמר רבי אבא בר אחא, אין אתה יכול לעמוד על אופייה של אומה זו. נתבעים לעגל ונותנים. נתבעים למשכן ונותנים. צריך לדבר למשהו. Head start לעגל, כולם זורקים תנזמים. Head start למשכן, כולם נותנים. אבני שוהם, כסף, זהב, כל מה שצריך בשביל המשכן. יש כמה דברים שהם שונים בין העגל למשכן. העגל, שהוא מסמל את הרע בעבודה, עבודה רוחנית, היה פרץ של אנרגיה בלי מחשבה, משליחים אותו לאש, יוצא העגל, כולם מצחקים מסביבו, זה נמצא במרכז, המשכן זה משהו אחר לגמרי, זה רצון השם. משה נמצא שם 40 יום ו-40 לילה, להבין את כל התמונה, איך המבנה, איפה נמצא השיא מאחורי פרוכת, שמאחורי פרוכת מקום נסתר, שאהרון ייכנס אליו רק פעם אחת בשנה ומשה רבנו ייכנס אליו כדי לשמוע את דברי השם. זה לא פרץ של התלהבות רגעית, שאתה מבטא את העבודה שלך, את הרצון הרוחני, וזה לא רצון השם. יש הרבה דברים שאפשר להגיד, ההבדל בין העגל לבין המשכן. אני זוכר שהייתי ילד ביסודי, בחודשים האלה, חודש אדר, מי שנכנס אדר, מבלגנים את הכיתה, מבזים את המורים, עושים בלגן בכל בית הספר, וכשגדלים, כשגענו למקור חיים, זוכרים את כל הפרץ של האנרגיה הזאת, ועושים סעודות מחזוריות, ועושים לעשות התנדבות, בבתי הספר ליד, והולכים לעשות איזה פעילות באיזה עיר, עושים כל מיני דברים ש... שהם חיוביים, לוקחים את כל האנרגיה במקום לזרוק אותה לאיזה עגל ולרקוד ולצחק ולא לשים לב מה קורה איתך, לעשות עבודה מיושרת, וזה עבודת השם, שנזכה בעזרת השם לעשות את העבודה שלנו למלאכת המשכן, למלאכת הקודש, עם חוכמת לב ועם התנדבות אמיתית. שבת שלום. שבת שלום, ברוך.